ירושלים, שסוף ימי הבית הראשון, עיר גדולה, עיר חשובה, מרכז אזורי, דתי, לאומי וכלכלי. בחפירות שנערכו לאחרונה, כאן בעיר דוד, בגן הלאומי סובב חומות ירושלים, נחשפו שני מבנים ששימשו ככל הנראה את האליטות של העיר. המבנה הראשון נמצא כאן בחניון גבעתי, בחפירה שנערכה על ידי רשות העתיקות ואוניברסיטת תל אביב, ומבנה נוסף בצד המזרחי של גבעת עיר דוד, במקום שנקרא בית שלם, בחפירה שנערכה על ידי רשות העתיקות. אני עומד עכשיו בתוך הבניין בחניון גבעתי שגילינו. הבניין הזה חרב בחורבן הבבלי של ירושלים, סוף תקופת הבית הראשון. ובחדר הזה, תחת שכבות החורבן, בעצם התגלה ריכוז הקנקנים שחשף לנו את עושרה של האליטה. 15 קנקנים לפחות, וכל קנקן מכיל 30 ומשהו ליטר. אתם יכולים לראות ממש את השברים של הקנקנים פה על הקיר דבוקים. בעצם הבנו שאנחנו נמצאים במרתף היין של בעל הבניין הזה. כשגילינו את הריכוז של הקנקנים, גם על אחד הקנקנים האלה מצאנו טביעת רוזטה. טביעות כאלה שימשו על גבי הקנקנים של בית המלוכה, מופיעות ממש ככה לקראת סוף ימי הבית הראשון, ומוצאים אותם בשכבות החורבן, כמו כאן וכמו בית שלם. תמיד היו מחשבות שבקנקנים האלה היה או יין או שמן זית, ואנחנו רצינו בעצם לנסות להוכיח את זה על ידי בדיקות מעבדה, ולהבין באמת בפועל מה היה בתוך הקנקנים, גם כאן וגם הקנקנים הדומים שהתגלו בבית שלם. אנחנו נמצאים כעת במעבדה לרפאות של אוניברסיטת תל אביב. כשהגעתי לשטח וראיתי את שברי הקנקנים, הבנו שזו הזדמנות לגלות בפעם הראשונה באופן ודאי מה הייתה תכולת הקנקנים. השתמשנו בשיטת רזיד אנליסיס, שזו בדיקת תכולה לכלי חרס, ולמרבה השמחה, זיהיתי בקנקנים מולקולות האופייניות ליין. אבל מה שממש הפתיע אותנו היה העובדה שזה לא היה רק יין, אלא ממש יין מטובל. אחד התבלינים הכי מפתיעים שהתגלו כאן הוא בעצם תבלין הווניל. הוונילין זו בעצם מולקולה שמאוד אופיינית לווניל, ומכאן שהקנקנים האלה הכילו יין שמטובל בווניל. הווניל עד לא מזמן הניחו כולם שהוא בעצם בוית בעולם החדש ולא היה מוכר לתושבי העולם הישן. בעצם בבדיקות כאן התברר שהווניל כנראה נאסף במרחבים של הודו או במרחבים של אפריקה, והוא היה חלק ממוצרי היוקרה והתגלגל כתבלין מאוד מאוד איכותי ויוקרתי אפילו למקומות כמו ירושלים. תוצאות המחקר מעידות היטב על המסחר ארוך הטווח שירושלים היוותה חלק ממנו בסוף תקופת הברזל. עדויות למסחר ארוך הטווח מופיעות במספר מקומות במקרא. המחקר שנעשה כאן מתחבר היטב לעדויות הללו. עיר דוד, כאן הכל התחיל.